בעולם על סף קריסה. שוטר אחד. אני חיונית, אני רואה חשבון. איך עצמאים מקבלים את המענק? בא לעשות סדר. תרגיע את הקפה או שאני יורה. זה נראה לך כמו 2 מטר? יותר מ-100 מטר מהבית. זה פעולה לא חוקית. אני גרה פה! אני גרה כאן! אני לבד כאן, אני צריך לברוח! אני מציע שלא תברח ותיקח את הדוח הזה. קח את זה. די! כמה גבר אחד יכול לספוק? קח את זה חבר עליהם, אבסי. הם צריכים אותך. כשהגלים מתחזקים... ושום דבר לא יעצור אותו. כמעט. בקיץ הקרוב, אם נשרוד, אם ירשו לנו להתקהל מעל 10 אנשים, שומר מרחק.